אז בפרק הקודם דיברנו על איך להתחיל את סבב הגיוס, דיברנו באמת על הדברים הכי בסיסיים, מה זה ולואציה, פרי, פוסט מאני, למי כדאי לפנות ואיך כדאי לגייס את הסבב. בפרק הזה ניצן ואני הולכים לדבר על תכלס איך לנהל את הסבב גיוס, ועד הרגע שבעצם מקבלים את הכסף. אז בואו נתחיל. יאללה, ניצן, בוא נביא כסף לחברה. יאללה, נתחיל. גיוס. כן. איך מנהלים את התהליך גיוס? אז דגש קודם כל על לנהל אותו בכלל, כי הרבה אנשים לא מנסים לנהל אותו ופשוט זורמים איתו, ומה שנקרא התהליך שולט בהם במקום שהם שולטים בתהליך, וזה לא טוב בכמה סיבות. א', זה לא נשמע כיף כמו שאתה בטח שומע, אבל זה גם מקטין משמעותי סיכוי להצלחה, כי ברגע שאתה לא שולט בתהליך, אתה לא יודע מה יקרה, אתה לא יודע איפה אתה עומד. אז אם אתם שולטים בתהליך, אתם יודעים שזה תחום בזמן, יש לכם מטרה, אתם הולכים להשיג אותה, ועושים בדיוק את הצעדים הנכונים כדי להגיע אליה. מתי בכלל אני מוכן לסבב גיוס, וכאילו מתי זה הזמן הנכון לצאת לסבב? בהנחה שהחלטתם שאתם רוצים לגייס כסף, כנראה שאתם תרצו לגייס אותו כמה שיותר מהר, כי כל יום בלי הכסף זה אומר שאתם מתקדמים יותר לאט בחברה. אז מתי אתם מוכנים? זו שאלה טובה, אני חושב שהרבה פעמים הדרך הטובה לדעת זה להתחיל ולהציג את זה, ולראות איך הפידבקים נשמעים, מה אנשים אומרים, להציג את זה לאנשים שהם לא דווקא המשקיע האידיאלי שלכם. ברגע שיש לכם כבר מצגת כמובן, ואתם מוכנים לספר את הסיפור. אם אתם אפילו לא יודעים איפה להתחיל, אז אתם לא מוכנים. אתם צריכים להתחיל לכתוב סיפור ברור ומסודר, ואז להתחיל להציג אותו לאנשים. וכמה זמן לוקח תהליך כזה, ניצן? נראה לי תלוי בשלב של החברה וכמובן במצב השוק, אבל אני חושב שאם אתם יוצאים לתהליך גיוס של סיד, אתם רוצים שתוך גג חודש יהיה לכם כבר term sheet. אם זה יותר מזה, אז כנראה משהו לא הולך כמו שצריך. בשאיפה אפילו פחות מחודש, כי שוב, יש עניין של מומנטום, ואתם רוצים שיהיה מומנטום, ואז תקבלו את ההצעה. אז יאללה, אני רוצה לצאת לסבב גיוס, אני מרגיש מוכן, אפילו נפגשתי עם כמה קרנות לפני כן, עברתי את הסיפור שלי, מה אני עושה? תכלס, מה אני עכשיו יושב ועושה? אז אתה רוצה להחליט ממי אתה מגייס. בפרק הקודם דיברנו קצת על סוגי המשקיעים השונים, אתה מכין רשימה. אני ממליץ על 20-30 שמות ברשימה הזאת, כי בסוף יש סטטיסטיקה ויש איזשהו פאנל, ואתה לא תיפגש עם כולם, וחלק לא יהיו בעניין וכולי. אתה מסמן ברשימה הזאת בכל קרן מי השותף שאתה רוצה להגיע אליו, והכי חשוב, איך אתה מגיע לקרן, אם אתה יכול לשותף שאתה רוצה, ואם לא, אז לשותף אחר. בן אדם שיכול להכיר אותך לקרן. זה לא חייב להיות בן אדם שזה אינטרו, שזה היזם הכי טוב שהיה בקרן, זה יכול להיות גם אינטרו פחות חם, נגיד העורך דין שלכם, פוטנציאלית יכול להכיר אתכם לקרנות. וכל בן אדם שמכיר, כי בסוף, כמו שאמרנו בפרק קודם, מטרה זה לקבוע את הפגישה הזאת, ואז להציג. ברגע שאתם בפגישה, המצב שלכם כבר טוב. אז בעצם יש לי אקסל שרשום שם הקרן, שם הפרטנר שאני מעוניין בו, מי הבן אדם שיכול לעשות לי את האינטרו הכי חם, אולי אפילו כמה, לפעמים זה יכול לעזור שיש עוד כמה רפרנסים שיעשו עליך, וזה ברמה הכי בסיסית. כמובן, אפשר לתת ציון, אני חושב, כאילו עד כמה אנחנו רוצים את הקרן הזאת, עד כמה היא רלוונטית, עד כמה היא מבינה את הדומיין שלנו מאוד מאוד טוב. אפשר משהו בסגנון 1, 2, 3, 1 קרן סופר רלוונטית, 3 קרן קצת פחות חזקה, אבל עדיין קרן שאני רוצה לגייס ממנה, ובסוף באמת להישאר לפחות, אני חושב עם 15 קרנות, שנרצה לקחת מהם כסף, כי הן לא מתחרות ולא עושות שום דבר בעייתי, וקרנות שאנחנו רוצים. בשאיפה 15 פגישות זה אחלה, אבל אם יש לך ברשימה 15, סביר להניח שיצאו מזה אולי חצי מכמות הפגישות, ולכן, שוב, לא להיות כרגע מאוד פיקי, להתחיל עם רשימה יותר רחבה, ולראות איך דברים זורמים, אתם לא תצליחו להשיג אינטרו טוב לכולם, אני חושב שאם תעבדו קשה תשיגו אינטרו כמעט לכולם, אבל בסוף הכמות פגישות שתצא יותר קטנה מהרשימה הראשונית שלכם. נכון. בעצם יש גם עניין של ברגע שיוצאים לסבב גיוס הזה, משקיעים מדברים בינם לבין עצמם, מתחיל להיות פומו, אתם עצמכם גם משדרים שאתם כבר בסבב גיוס, אז חשוב פה בעצם לייצר לא מספר קטן מדי, מספר, למשל 5 קרנות, זה לא מספיק טוב, לא ייווצר הסייקל הזה. אני זוכר בסבב גיוס שלנו, נפגשנו כנראה עם קרוב ל-15, אני לא זוכר בדיוק את המספר, זה היה שבוע וחצי, 2-3 קרנות כל יום, ועד שסיימנו כבר את השבוע וחצי הראשון של הפגישות, אפילו כבר לפני, היו לנו פגישות פולו-אפ עם חלק מהקרנות שהתעניינו, ולאט לאט זה הדליק אותם, ובאיזושהי נקודה הפומו מתחיל לעבוד, קרן ראשונה נותנת term sheet. נכון, אז באמת בסוף זו תקופה שהיא אמורה להיות מאוד מאוד אינטנסיבית ועמוסה. אם אתם עושים פגישה פעם ב3 ימים, אתם לא עושים את זה טוב. בגלל זה מאוד מאוד צריך מראש לקבוע מתי מתחילים את הפגישות. לדוגמה, החלטתם
בראשון לאוגוסט אתם יוצאים לסיבוב, זה אומר שאתם מהראשון לאוגוסט עד למשל 14 באוגוסט, שבועיים, מקבלים פגישות ראשונות. מעבר לזה, זה כבר לא בסקופ, מה שאומר שיתחילו פגישות ראשונות ואז פגישות נוספות, ואתם תיכנסו למין לוז כזה שיש לכם גם פגישות ראשונות, שניות, שלישיות, וכבר היום הוא מאוד מאוד עמוס, אבל זה בדיוק מה שאתם רוצים, לייצר את האינטנסיטי הזה. אתם כמובן גם משפרים את המצגת מפגישה לפגישה, ובתקווה במהלך השבוע השני אתם באיזשהו C שאתם כבר עם קרנות בשלב יחסית יותר מתקדם, ואולי בשבוע השלישי כבר יהיו לכם הצעה או שתיים, וזה בדיוק מה שאתם רוצים. ומאותה נקודה זה כבר הרבה יותר פשוט להתקדם לקלוזינג של הסיבוב, ממש לקבל את הכסף לבנק. יש גם עניין לדעתי של לא להיפגש עם קרנות מאוחר מדי, כאילו יש קרנות שתגיד להם, כן, אני כבר עומד לקבל term sheet מאיזושהי קרן אחרת, נניח שבועיים אחרי שהתחלת את הסיבוב, הם יגידו לך, זה כבר לא רלוונטי, כאילו לנו לוקח שבועיים לפחות, וזה לא בטוח, אז גם צריך לשים לב שלא יותר מדי מפחידים את הקרן, ואומרים להם, אנחנו כבר בסוף הסיבוב, יש לכם עכשיו הזדמנות להיכנס או ללכת, כי בהרבה מקרים הקרן פשוט תגיד, עזוב, חבל. כן, מה שאני הייתי עושה בפגישות, נגיד בסיריז A שלנו, שואלים אותנו, אוקיי, מי אתם, מה אתם, ואיפה אתם בסיבוב? שאלה תמיד ששואלים, איפה, הם התחלתם אותו, אתם באמצע, אתם בסוף? תמיד הייתי אומר, התחלנו אותו, אנחנו כרגע עושים את הפגישות הראשונות. זאת אומרת, לשדר שיש עוד מספיק זמן להתקדם, אבל שאין מספיק זמן לחכות, כי אתם כבר בתוך התהליך. אף פעם לא להגיד, אנחנו חושבים להתחיל אותו בהמשך, או להפך, אנחנו כבר בסוף התהליך. זה לא יעזור לכם. נכון. אוקיי, הצלחנו לקבוע פגישות עם משקיעים דרך האינדרואים שלנו, שמנו אותם על הלוז, יש לנו לצורך העניין 3 פגישות ביום, זה נשמע לכם אולי לא כזה הרבה, כי כל פגישה היא רק שעה, אבל זה מאוד מאוד מעייף מנטלית, אתם הולכים to pitch במשך רוב הפגישה, לענות על שאלות, להיות מאוד מרוכזים, פלוס יהיה לכם לפעמים נסיעות, אם זה פייס טו פייס, ויהיה לכם בין לבין לעבוד על המצגת, ואז נכנסות גם הפגישות המשך שמגיעות. לפעמים גם בדרך למשקיעים אתם תראו את הפרק האחרון של משחקי הכס, באוטו בזמן שניצן נוהג, זה סיפור אמיתי דרך אגב. כן, מוצאים איך להעביר את הזמן בדרך מפה ולפה. היום אגב הרבה הולך בזום, למרות שאנחנו כן ממליצים פייס טו פייס אם אפשר, כי זה כן מאוד לדעתי מייצר טראסט בין המשקיע ליזמים ומגדיל את הסיכוי. אז בסך הכל אתם ככה מתחילים את השבועיים האלה, נכנסים, פוגשים, דברים מתקדמים, אז איך בעצם נראית הפגישה עצמה? מה קורה בפגישה הזאת? נכון, אז תכף נדבר על מה יש במצגת עצמה, ואני חושב כמה כללים מאוד משמעותיים. אחד, לבוא לפגישה בכל הכוח, לא להיות כאלה רגועים מדי או שעננים מדי, אתם באים להציג, אתם באים לקבל כסף, תהיו רציניים, בטח לא להסתכל בטלפון תוך כדי, ממש להיות מרוכזים בתוך הפגישה. חשוב שגם כל השותפים ידעו, מה שנקרא במרכאות, לנגן טוב ביחד, שלא ייכנסו אחד לשני, שלא יהיה בלגן. תתאמנו על זה הרבה, כי זה צריך לדעת לנגן טוב. אם יהיה סיגנל של שני הפאונדרים רבים או מתווכחים מול המשקיע, זה כבר לא סימן טוב לצוות חזק. כן, ואפילו לפני זה, אני רואה ששואלים אותי, האם הפאונדרים צריכים להגיע כולם ביחד, או שמספיק נגיד שהמנכ"ל יגיע. ולדעתי בסיד זה קריטי שכל הצוות יגיע ביחד, כי בסוף, במי המשקיע משקיע? בצוות הראשוני הזה, אין משהו הרבה מעבר, ואם הוא לא יודע מה זה חצי מהצוות, או אפילו 2/3 מהצוות, אז הוא פשוט ירצה לפגוש אותם גם, או שזה פשוט יפגע בתהליך. אז חשוב מאוד להגיע כולם ביחד לפגישה הראשונה. לדעתי לכל הפגישות עם אנשים חדשים בתהליך הזה כדאי להגיע כולם ביחד. נכון. וגם עוד איזשהו עיקרון כללי, כדאי לשלוט בשיחה. הרבה פעמים המשקיעים לוקחים את השיחה לכיוונים אחרים, פתאום מתעקשים על נקודות ספציפיות, ופתאום אתם רואים ש45 דקות עברו מאוד מהר, ובכלל לא הספקתם להגיע לתכלס, דיברתם רק על הבעיה או על הטכנולוגיה, זה בדרך כלל לא נותן הרבה נקודות באקוסיסטם הישראלי, כי טכנולוגית כולנו חזקים, אבל מבחינת go to market, שוק, מה קורה, כמה כסף זה יהיה, תמחור וכן הלאה, הרבה יותר משמעותי להגיע לנקודות האלה, ונתקיים הרבה לפני. אז שימו לב שאתם שולטים בשיחה. אם יש דיטור, תמנו את מי שמדבר יחסית פחות בשיחה, לתת איזושהי נקודה קטנה להגיד, אוקיי, בוא נמשיך, אנחנו נענה על זה אחרי זה, אנחנו נתייחס לזה אחרי זה, בשביל לא להגיע למצב שנתקעים על איזשהו נישה או נושא ספציפי לא טוב. לגמרי, מאוד חשוב להבין שהשעה שיש לכם בלוז, או אפילו 45 דקות, זה. זאת אומרת, המשקיע הולך כנראה לעבור לפגישה אחרת אחר כך. אין לכם עוד זמן, אין לכם גם עוד צ'אנס. תוודאו שאתם מעבירים את כל מה שרציתם להעביר, כמובן תהיו מנומסים, אבל זה בסדר גמור להגיד, תראה, אנחנו נשמח להרחיב על זה בהמשך, אבל אני מציע שנתקדם כדי שתבין יותר טוב מה אנחנו. עכשיו, בעצם מפגישה לפגישה גם נשאלות הרבה שאלות, וגם אתם, יש לכם הזדמנות להבין מה ה-VC חושב, מה קרן הון סיכון חושבת על הנושא, על תחום מסוים, על אזור מסוים במצגת שלכם. אני חושב שאחד הדברים היותר משמעותיים זה לשפר את זה. חשוב להיות עם יד עד הדופק על המצגת,
בין אם זה לשפר את השקפים שמוצגים, וגם לייצר בנק של שקפים מוסתרים, שמדברים על כל מיני נושאים שעולים, הם לא תמיד הכי חשובים, אבל במקום להגיד, למשל, אם המשקיע שואל אותי, איך נראה הרודמפ של המוצר, ואני אתחיל קצת לחלטר לו עם הידיים, ולספר מה אני חושב באותו רגע, וזה גם לא יהיה קונסיסטנטי, עדיף להכין שקף מוסתר של פרודקט רודמפ נניח, שמציג בצורה מאוד מסודרת. עכשיו, היתרון של זה, זה כשהמשקיע שואל את זה, ומציגים לו משהו רשמי, מוכן, שחשבתם עליו מראש, א' כל אתם באים יותר מוכנים, ב' זה עוד נקודות זכות לטובתכם של, וואלה, הצוות הזה חשב גם על הדבר הזה, וגם על הנושא הזה, וזה בסדר. אני חושב שיש גם עוד איזושהי קונספציה מצגת משקיעים צריכה להיות מאוד מאוד קצרה כזאת, כאילו 8 שקפים, כזה מאוד תיאטרלית, מאוד כזה רק תמונות, בלי טקסט. אני לא מאמין בזה. מצגת משקיעים צריכה להיות מאוד מאוד מלאה. כן, יש באקדמיה שעשיתי את התואר השני שלי, אז מלמדים אותך איך להכין סליידים יפים להצגה, ובאקדמיה או ב-TED Talk זה מאוד מאוד שונה. העניין במצגת משקיעים שאנשים מפספסים הרבה פעמים, זה שהיא אחרי זה עוברת במייל, והיא עוברת בין אנשים, והם צריכים להבין מה אתם עושים גם בלי שאתם מציגים. אז ברור שאנחנו אף פעם לא היינו שולחים מצגת מראש במייל לפני הפגישה, אבל אחרי הפגישה אתה חייב לשלוח אותה, והיא הולכת לעבור לעוד אנשים. ולכן כל דבר שאמרתם במילים, צריך להופיע גם במצגת. זאת אומרת, היא כן יכולה להיות עמוסה בטקסט, לנסות לשמור על כמות שקפים סבירה, אבל בטח לא 8, זה לא נשמע מספיק, וגם אם יש טיפה יותר לא קרה כלום. בסוף היא צריכה להעביר את כל הסיפור. אני חושב שלנו היה משהו באזור ה-15 פלוס שקפים, ועוד איזה 10 מוסתרים, כן, כי זה עולה. משהו כזה. כן. דיברת דרך אגב, אם לשלוח את המצגת לפני או לא? מה הדעה שלך? הניסיון שלי מראה שמי שבאמת מעוניין לפגוש אתכם, אז הוא מוכן להשקיע איתכם זמן ולשמוע את הסיפור מכם. למה שהוא ירצה לפגוש אתכם? אז מישהו אמר דברים טובים עליכם והעביר איזשהו תקציר של מה שאתם עושים, מה שנקרא בלרב, סוג של כזה פסקה, ואתם רוצים להיפגש עם הבן אדם ולהקדיש שעה בלספר את הסיפור. אם הוא אומר אני רוצה לראות את המצגת מראש, א', זה בסדר שהוא מבקש, אין בעיה, וזה בסדר גם לסרב בנימוס ולהגיד, תראה, זה מצגת שמיועדת לזה שנציג אותה, אנחנו לא רוצים שלא תקבל את הסיפור כמו שצריך. לפעמים יש אנשים שנועדו, מה שנקרא, לעשות פילטרינג, והם לא האנשים שאתם רוצים שהפגישה תהיה איתם גם ככה, אז הייתי מנסה לזהות אם זה מישהו שבא לפלטר, או מישהו שרוצה באמת להיפגש איתכם. נכון, אני לא חושב שאי פעם איזשהו פרטנר אמר, אתה לא שולח מצגת, אז אני לא אפגש איתך. כן. ושוב, הסיבה היא לא להיות עקשן או לעשות דווקא, אלא לוודא שאתה מעביר את הסיפור כמו שאתה רוצה, ולא כמו שמישהו מבין בעצמו דרך מצגת שהוא קורא, בלי שאתה הצגת לו קודם. זה מאוד מאוד שונה. אז לעשות הכל כדי להצליח לקבל את הפגישה הזאת, שבה אתם מציגים כמו שצריך. המבנה של המצגת, דיברנו על 15 שקפים, פלוס מינוס, שקפים מוסתרים. מה הבייסיקס, מה חשוב שיהיה, כאילו איזה שקפים חשובים שיהיו במצגת? כן, אז סך הכל זה די פשוט, ואנחנו רואים הרבה אנשים שמסתבכים עם זה, אנחנו הולכים להוציא גם איזשהו כנראה בלוג שמסביר את המבנה בצורה הכי פשוטה שיש. בסוף הסיבה שיש מבנה זה כי אנשים מבינים דברים בצורה מסוימת, ולא צריך להמציא את הגלגל, זה כמעט תמיד יעבוד באותה צורה. לדעתנו, חד משמעית יש מבנה שהוא די פשוט, עם איזה משהו כמו 5 חלקים. קודם כל צוות, דיברנו על זה, לעשות את הרושם הכי טוב שאתם יכולים, להסביר, להראות את עצמכם, את הניסיון שלכם. ואין הרבה מעבר להוסיף, להתחיל תמיד בצוות. אין מצב שמישהו שלא מכיר אתכם, יושב מולכם, ואתם לא מסבירים לו קודם מי אתם, מה אתם. נכון, אני רואה לפעמים מצגות שהצוות מוצג בסוף, אני תמיד שואל למה הצוות מוצג בסוף, כי הם אומרים, זה פחות מעניין את הבעיה, השוק, הפתרון, וזה לא נכון. בסיד, זה קודם כל הצוות, זה האמת נכון לכל הסבבי גיוס, קודם כל זה הצוות, קודם כל באים לפגוש אתכם, תציגו את עצמכם, תספרו למה אתם טובים, תייצרו איזשהו ביין שאומר, וואלה, יש פה חבר'ה מעניינים, בוא נשמע את שאר הסיפור שיש להם לספר לי. נכון, גם הסיכוי שמישהו יקשיב לכם בעניין, אם אתם אנשים שמעניינים אותו, הוא הרבה הרבה יותר גבוה. אפילו אם השוק שלכם הוא יותר אפרורי, אתם פותרים בעיות בתחום ה-compliance לאנטרפרייז, או משהו שהוא נשמע לא כזה exciting, אבל אם אתם עושים את האינטרו טוב ואתם המומחים לבעיה הזאת, אז הסיכוי שהוא יקשיב הרבה יותר גבוה. אז צוות, דבר ראשון, באמת סלייד אחד, לא הרבה יותר מזה, אבל לדבר כמו שצריך ולהציג את עצמכם. אחרי זה מיידית אתם מסבירים על השוק, למה זה שוק גדול, למה הוא גדל אקספוננציאלית, מה שנקרא, למה יש פה why now ברמת השוק, שהמשקיע שומע את זה והוא משתכנע, הוא יודע שזה שוק גדול, חושב שאתם צוות טוב, כבר התחלתם ברגל ימין. בוא ניקח את הדוגמה שלנו מ-Serverless. בעצם, כשאנחנו נכנסנו לזה ב-2017, Serverless היה ממש צעיר, בין שנה, לא היה ברור על השוק הזה. אז הסיפור שלנו היה קודם כל להסביר את הטכנולוגיה, להסביר מה זה Serverless ולמה זה טוב, ואז לספר על איך הוא גדל.
איזה חברות משתמשות בו, כמה הצריכה שלו עולה, יותר ויותר use cases של צריכה משמעותית בסרברלס. בעצם לספר איך הדבר הזה, זה הדבר הכי גדול, הכי מעניין, השוק הכי חם להיכנס אליו. באמת באותו זמן זה השוק מאוד מאוד מעניין להיכנס אליו, והצלחנו להעביר את המסר הזה טוב. חשוב שבסוף החלק הזה של השוק, שהמשקיע יבין שמדובר פה במשהו מאוד מאוד גדול. כן, אז אני אפילו מפריד בין השוק הספציפי שלכם לבין עולם הבעיה. אז נגיד סרברלס היה הדומיין שלנו, שזה הדבר ראשון שהיינו צריכים להסביר למה זה דומיין או עולם בעיה מעניין להיכנס אליו. השוק הוא מוניטורינג וטראבל שוטינג לאפליקציות סרברלס. עכשיו, עשינו סוג של אנלוגיה מאוד פשוטה, אמרנו, אם אתה מאמין שזה עולם בעיה גדול, ואתה רואה שיש חברות מאוד גדולות שקמו בעולם המוניטורינג, ושכנענו אותך שצריך כלי ייחודי למוניטורינג לעולם הזה, אז ברור שזה שוק גדול שאנחנו נכנסים אליו. להסביר לו בצורה הכי פשוטה שיש, שאם מה שאתם רוצים לעשות יצליח, מדובר פה במשהו שהוא לא באמת חסום, ותוכלו לבנות חברה מאוד גדולה. כן, הרבה פעמים קל לפעמים לתת דוגמאות, אני שומע כמו, אני עושה גט טקסי לקפה, כן, אני רוצה לקבל קפה, אני עושה יוטיוב, אבל לאומנים בלבד. כאילו טוב לתת את הדוגמאות האלה, אז אנחנו נתנו את הדוגמה, אנחנו עושים New Relic ו-App Dynamics, פשוט בעולמות הסרברלס והמייקרו-סרוויסס, אז הסיפור היה מאוד ברור, גם ציפית, לייטספיד שבאנו אליהם, מכרו את App Dynamics בכמעט $4 מיליארד, אז הסיפור היה מאוד אפילינג, הם אמרו, אוקיי, יש פה את החברה הבאה שתעשה את האקזיט הבא בתחום הזה. ובאמת, זה נקודה שבה יש לכם בעצם, השיחה היא אצלכם כמעט בצורה מוחלטת, המשקיע מקשיב לכם ורוצה לשמוע מי אתם ומה אתם עושים. אחרי שעברתם את השלב הזה, בתקווה הוא אומר, אוקיי, זה צוות חזק, פותרים בעיה בעולם מעניין, והבעיה שהם פותרים, השתכנעתי שהיא באמת קשה, ולא קיימת לה בעצם פתרון טוב היום. ואז בוא נשמע מה אתם עושים, ואתם כבר בנקודה מאוד טובה בשיחה. נכון, בפתרון, בשקף הסולושן, אני חושב שהדבר הכי מרכזי שצריך לעבור זה, אחד, עד כמה הפתרון הזה באמת נכון לבעיה, למה זה האפרוץ' הנכון לפתור את הבעיה הזאת, ושתיים, להסביר למה הוא קשה, למה הוא מיוחד, למה יש לו איזשהו ברייר מאוד מאוד גדול שרק אתם יכולים לפתור אותו, והשאלה הסטנדרטית של למה אמזון או פייסבוק לא יממשו את זה, צריך להסביר את זה בצורה טובה. ברור שאמזון או פייסבוק יכולים לממש את זה, אבל למה יש פה משהו שהוא מורכב והוא לא איזשהו פיצ'ר קטן על מוצר קיים, או איזשהו משהו חסר טכנולוגיה, בסוף צריך להיות לזה נפח מאוד מאוד משמעותי. זה לאו דווקא חייב להיות הרבה שקפים. אני רואה הרבה פעמים מצגות שיש בהם 5 שקפים על הפתרון והמוצר, אלא אם כן זה באמת משהו פיזיקלי או רפואי שהוא סופר מורכב. אין סיבה שזה יהיה יותר משני שקפים. אחד, איך הפתרון שלנו נראה, להסביר אותו ולמה הפתרון הזה נכון, ושתיים, לספר על הטכנולוגיות. למשל בסרברלס, אז השתמשנו בטכנולוגיות של Distributed Tracing, ואמרנו, זה לא פשוט לממש את זה, אם חברה רוצה לממש את זה, זה יכול לקחת לה חודשים או שנים, להגיע למצב שהיא נכנסת למשהו בערך בתחום. כן, ופה גם נכנס היזמים, ואיך הם מתחברים לבעיה שהם פותרים. כי בסוף, אוקיי, אנחנו שני חבר'ה חכמים, זה אחלה, זה טוב, אבל למה אתם ספציפית תהיו הצוות הכי טוב בעולם לפתור את הבעיה הזאת? זה משהו שחשוב מאוד שיהיה את ההתאמה הזאת מבחינת המשקיע, ואם יש את ההתאמה, אז הוא יאמין שבאמת תבנו משהו שלאנשים אחרים יהיה קשה לבנות מהר מספיק כדי לעקוף אתכם. כי אין הרבה צוותים בעולם שיבנו משהו כזה מספיק מהר. אז זה מאוד מאוד חשוב להדגיש את הדבר הזה, אפילו אם אתם מגיעים מרקע טיפה שונה, אתם תדגישו את הדברים הייחודיים ברקע שלכם שרלוונטיים לדבר הזה. נראה לי גם, יש את הנושא של why now שתמיד עולה ושואלים, ואנשים לא בדיוק מבינים מה זה ה-why now הזה. נראה לי ששווה לדבר על זה שנייה, מה זה why now? בסוף, אתם חבר'ה מוכשרים, אתם חבר'ה טובים, ויכול להיות שמצאתם פתרון מעניין, אבל אם הבעיה הזאת קיימת הרבה מאוד זמן, ואף אחד לא פתר אותה, הרי בטוח יש אנשים יותר טובים מכם, מאיתנו בעולם, שיכולים לפתור את הבעיה יותר טוב, ויותר מוצלחים ויותר מוכשרים. אם לא פתרו את הבעיה הזאת עד עכשיו, זה מעלה איזושהי תהייה. למה לא פתרו את זה? למה בעצם זה לא השתנה? דברים טובים ל-why now זה מגמות שזזות בשוק, שינויים, למשל קורונה, זה סיבה טובה ל-why now, על כל מה שקשור ל-work from home, שינויים בשווקים מסוימים, טכנולוגיות חדשות שנכנסות, זה סיבה טובה ל-why now, אבל להגיד פשוט, אף אחד עד עכשיו לא חשב על זה, זה קצת סיגנל לא טוב. מנגד גם, זה שיש עוד מתחרים, תכף נדבר גם על שקף מתחרים, אבל זה שיש מתחרים זה סיגנל טוב, כי אם פתאום ביחד איתכם עולים איזה כמה מתחרים חדשים באותו דומיין, זה מאוד מאוד רלוונטי, זה אומר שיכול להיות שהבעיה עכשיו היא מאוד מאוד חמה, ועכשיו צריך להכות בברזל, כל עוד זה מאוד מעניין. נכון, אז אם אתם עושים איזה משהו וחושבים על רעיון, אז אינדיקציה טובה, לוודא אם זה רעיון טוב או לא, זה לחשוב, האם לפני 5 שנים גם מישהו היה מנסה לפתור את הבעיה הזאת? ואם התשובה היא כן,
תחשבו טוב למה היא עוד לא פתורה. בדרך כלל אתם תבינו שיש לזה סיבה מאוד חזקה. דיברת שנייה על מתחרים, אני חושב שאנשים גם פה קצת מתקשים. הרבה פעמים הם עושים שקף קומפטישן, איפשהו במקום רנדומלי במצגת, עושים איזה גרף כזה עם X ו-Y או טבלה, ומסבירים, הנה זה המתחרים. זה לרוב יכול לייצר כמה תוצאות לא טובות. אחת, זה נראה די דומה, כאילו אתה שם X ו-Y, ורואים שם כמה שהם תכלס די דומים אליכם, ולא ממש הצלחת להסביר מה אתם שונים מהם. ואז, אוקיי, זה לא טוב שאתם לא שונים. אופציה שנייה שזה נשמע שאתם סתם פשוט בחרתם כמה חברות שנראות לכם רלוונטיות, ושמתם אותם והדגשתם ברור למה אתם הכי טובים. כזה כבר ברמה של ציניות, המשקיע פשוט אין לו כוח לשמוע את זה, בסדר, ברור שהטבלה הזאת היא מה שאתם החלטתם. מה שההמלצה שלי זה לקחת את המתחרים ולדבר אליהם ממש בהתחלה כחלק מהשוק. בעצם להגיד, זה השוק שאנחנו נמצאים, זה הבעיה, זה הפתרונות שאנשים מנסים להשתמש בהם היום, אבל לא מצליחים. ואז אתה אומר, זה עושה להם מה שנקרא deep positioning מראש. ואתה בכלל לא צריך להזכיר אותם יותר, כי כבר הסברת מראש שהם פתרונות קיימים ולא מספיק טובים. אני בכל זאת חושב שכן שווה שיהיה שקף גם לתחרות. אני חושב שהשקף של X ו-Y הוא בקונספט שלו הוא טוב. פשוט הרבה פעמים זה הערכים שבוחרים ל-X ול-Y הם לא מאוד משמעותיים. כאילו, למי יש פיצ'ר כזה או למי יש יכולת כזאת, וברור שאתם תהיו מצד ימין למעלה וכל השאר יהיו משמאל למטה. הערכים שבוחרים ל-X ו-Y הם הפקטור המשמעותי. וצריך לבחור דברים שהם פונדמנטלית שונים. לא מי עושה את זה קצת יותר מהיר, אלא כל התחרות עושה את זה בצורה ידנית, ואנחנו הראשונים שבאים בצורה אוטומטית. כל התחרות מותאמת לעולם בעיה ישן, טכנולוגיות ישנות, ואנחנו באים לפתור עולם בעיה חדש. תחשבו על הדברים באמת הכי פונדמנטליים, שהם לא, אוקיי, הוצאנו עוד פיצ'ר, ועכשיו כל התחרות שלכם זזה כיוון ימין למעלה. שווה גם לעשות עוד שקף מוסתר, לנו היה שקף מוסתר נוסף של התחרות בטבלה. ההשוואה הבנאלית הזאת של למי יש יכולת כזאת, למי אין יכולת כזאת, כמובן שבאפסגון יש את כל האבים, ולא לכולם יש את כל האבים. אני חושב שמה ששווה להדגיש שם זה את העבודה שעשיתם על המתחרים. אתם מכירים את המתחרים, אתם יודעים מתי הם קמו, אתם יודעים כמה הם גייסו, כמה עובדים הם, על מה הם עובדים. כמובן שאתם בתור עצמכם תנסו את המוצרים האלו, תראו מה הם יודעים לעשות ומה הם לא יודעים לעשות, אבל זה נותן למשקיע עוד כמה נקודות עליכם, שאומר, הם בדקו באמת את התחרות, הם לא סתם שמו כמה לוגוים על XY. כן, גם הרבה פעמים משקיע לא יכיר את השוק כל כך לעומק כמוכם, ובעצם הוא רוצה שתלמדו אותו גם על השוק, וזה אחת הדרכים. במתחרים, אני ממליץ מאוד להתמקד במתחרים שהם כמה שיותר ישירים. זאת אומרת, דיברתם על האלה שהם כזה לגאסי וישנים, ועשיתם להם דיפ פוזישנינג, ועכשיו יש נגיד שני סטארט-אפים שכן גייסו כסף בעולם מאוד מאוד דומה, שזה כמעט תמיד יהיה המצב, אז כמו שאמרת, להדגיש את הגישה השונה שלכם מולם, שזה בסדר, המשקיע גם רוצה לראות שמשקיעים אחרים טובים שמו כסף על התחום הזה. אז אין בעיה עם תחרות, רק חשוב באמת להסביר מאוד טוב למה אתם שונים ממנה וייחודיים. נכון. עכשיו, לדעתי, החלק הכי משמעותי בכל הסיפור הזה זה הוולידציה. זה מציג הרבה יכולות רלוונטיות, בעיקר בארץ באים הרבה יזמים טכנולוגיים שפחות חזקים בוולידציה. מה זה וולידציה? לראות שאתם הצלחתם לייצר איזשהו execution של להגיע ללקוח, תכף נדבר על כמה, לספר לו את הסיפור, להעביר לו את המסר, לקבל ממנו איזשהו פידבק חיובי על הסיפור שלכם, ואפילו הצלחתם להוציא ממנו ציטוט בסגנון, ניסיתי לממש את זה בעצמי, לא הצלחתי, ניסיתי מוצר אחר, זה לא עבד טוב, הייתי מוכן לשלם על זה הרבה כסף, זה הבעיה הכי כואבת שיש לי כרגע בארגון, חשוב מאוד להגיע לדברים כאלו. כמה שיחות, לדעתך, זה צריך להיות? הייתי אומר, 30 זה נגיד מספר טוב לכוון עליו, זה נשמע המון, אבל לא כולם זה שיחות של שעתיים, שיחות יכולות להיות גם 20 דקות, ומדובר על באמת כמה שבועות שבזה אתם מתעסקים, בלהגיע ללקוחות לדבר איתם, ובסופו של דבר, איך שזה היה נראה אצלנו במצגת סיד, זה שקף שקראנו לו Market Validation, שמנו בו מלא לוגויים צבעוניים, לוגויים בולטים, שהמשקיע גם מכיר הרבה מהם, חילקנו את זה לקטגוריות, סטארט-אפ, מיד-מרקט, אנטרפרייז, ובשקף הבא ממש נתנו דוגמאות לאנשים בחברות שזה מה שהם אמרו, חלקם גם היו רפרנסבל שהמשקיע דיבר איתם אחר כך. ואז שהוא רואה את זה, הוא ממש מקבל הבנה מאוד טובה של מה באמת קורה בשוק, ויכולת של היזמים להגיע לכל החברות האלה. נכון, ואני זוכר שבאמת הגענו לשמות מאוד מאוד יפים, לנטפליקס, לאובר, לאיירובוט, אשוריון, שמות באמת מאוד משמעותיים, שהראו שאנחנו יודעים להגיע ליעד שלנו, גם בלי רפרנסים, גם בלי אנשים, אנחנו פשוט יודעים להגיע לקהל יעד שלנו, לפרסונה שאליה אנחנו מוכרים, ולעניין אותה. ואגב, אם אתם חושבים שזה בהכרח יהיו הלקוחות הראשונים שלכם, אז ממש לא בהכרח. אנחנו כן ניסינו לקדם תהליכים עם כמה שיותר מהלוגויים האלה, והצלחנו להגיע לקצת דיזיין פרטנרס, אבל בתכלס, אף אחד מהם לא הפך להיות אחד הלקוחות המשמעותיים. לקוחות הגיעו בכלל מכיוונים אחרים, כי לכל שלב יש את המטרות שלו. פה המטרה שלכם זה לגייס כסף,
וזה מה שעשיתם, קיבלתם ולידציה. ובשלב הבא אתם תבינו איך אתם מביאים את המוצר לידיים של הלקוחות, ושהתחילו להשתמש בו גם. נכון, אני זוכר שהיו לנו כמה שהגדרנו בצורה יבשה design partners, וביום שגייסנו כסף אמרנו להם, טוב, אנחנו בונים משהו ונביא לכם, ופתאום הם נעלמו. כן, זה קורה, זה בסדר, זה בסוף לקוחות יש להם הרבה priorities, ושוב, חשוב לעבור את המיילסטונים אחד אחרי השני. הראשון, במקרה הזה, הוא גיוס הכסף. צריך design partners, LOI, letter of intent, כדאי לחתום על דברים כאלה, זה נותן עוד נקודות? לדעתי זה קצת אולד סקול, אני לא כל כך רואה אנשים שהיום באמת חותמים על שום דבר, ה-letter of intent זה, אין לו הרי שום משמעות לגלית, זה סתם להגיד שהלקוח באמת רציני, אבל בתכלס, מה שבאמת צריך זה לקוחות שהם referenceable, המשקיע ישאל, האם אני יכול לדבר עם 2-3 לקוחות, והוא רוצה לשמוע שכן, כאילו אתם לא חייבים ישר להגיד כן ולתת לו את המספר שלהם, אבל צריכים להיות לקוחות כאלה. אם הוא יכול לדבר איתם, זה מה שבאמת חשוב, וזה גם מראה על רצינות. אז הייתי אומר שצריך לקוחות referenceable, הרבה יותר מאשר איזשהו משהו בכתב. ואוקיי, מה מסיימים בסוף? אז בסוף אני חושב שאם עשיתם את העבודה טוב, המשקיע אומר, וואלה, זה שוק מעניין, בעיה קשה, פתרון ייחודי, צוות טוב, עשו ולידציה, אבל בסדר, אני בסוף מנהל כסף, הם רוצים $4 מיליון שלי, מה הם הולכים לעשות עם הכסף? מה התוכנית? אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. יש יזמים שפשוט לא מציגים בעצם שקף של plan או financials, ופשוט צריך להיות upfront ולהגיד, זה מה שאנחנו הולכים לעשות עם הכסף, לא עכשיו להיכנס יותר מדי לדיטלס, אבל להסביר מה קורה בחברה ב-18 חודשים הקרובים, או 24 חודשים הקרובים, ברמת מיילסטונים, איך נראה headcount, hiring, באמת דברים straight forward, שיענו על כל השאלות של המשקיע לגבי מה הם עושים עם הכסף. בסוף צריך להיות גם budget בצד שיהיה אפשר לשלוח אותו, אבל בשלב הזה זה פחות הפוקוס, זאת אומרת, לא הולכים עכשיו להיכנס לשורה מסוימת בבאג'ט ולחפור בה, כי בסוף זה שלב סיד. אוקיי, וסיימנו את הפגישה, אנחנו מחכים שהמשקיע ישאל כמה אנחנו מגייסים או באיזו ולואציה, או שאנחנו אומרים מראש שאנחנו עכשיו בסבב גיוס של $5 מיליון. אז אני חושב, אנחנו היינו אומרים בהתחלה, אנחנו עושים ככה וככה, אנחנו עכשיו בשלב גיוס הסיד, ואנחנו מגייסים ככה וככה כסף. זה הדבר ראשון, שהמשקיע ידע באיזה גודל סיבוב מדובר. בסוף, משקיעים טובים, אני לא חושב שהם ישאלו אתכם באיזה ולואציה אתם רוצים לגייס, למרות שאולי ישאלו מדי פעם. התשובה הכי טובה זה, אנחנו כרגע בתהליך, נראה מה ההצעות שיגיעו מהשוק, ולפי זה נחליט. בסוף המשקיע גם יודע שככה זה עובד. ואני חושב שאין צורך לסיים את הפגישה ממשהו מעבר לתודה רבה, כאילו משקיע מתעניין יפנה אליכם חזרה. אם משקיע לא חוזר אליכם מהר, אז 95% שזה לא הולך לצאת מזה שום דבר. בגלל זה אני גם לא חושב שיש צורך בפולו-אפס, רק אם קיבלתם כבר term sheet, ואתם רוצים עכשיו סופית לקבל את התשובה של כן או לא מהמשקיעים האחרים, זה הזמן לעשות פולו-אפ ולהגיד, היי, יש לנו כבר term sheet, זה גם יכול מאוד להזיז אותם. אבל בכללי, תהיו יחסית פסיביים, תהיו קשים להשגה, זה מה שעובד. נכון, קל מאוד לשים לב למשקיע שמתעניין, א' כל הוא ישאל יותר שאלות ויותר פעיל בפגישה, וגם אחרי הפגישה אתם תראו, לא ייקח כנראה יותר מיום או יומיים עד הרגע שהוא ידבר איתכם ויגיד, בוא נקבע פגישה עם עוד פרטנר, בוא נלמד עליכם יותר, בוא תביאו לי לקוחות, בוא נעשה רפרנסים וכן הלאה. term sheet, נפגשנו עם כל הקרנות, עבר נניח 2-3 שבועות, קיבלנו term sheet ראשון. מה זה term sheet? מה זה אומר? זה אומר שאני כבר מקבל את הכסף, איזה תנאים יש שם? אז term sheet זה בסוף סוג של מסמך הצהרת כוונות, ואיך המבנה של הסיבוב נראה. למעשה הוא לא מסמך משפטי מהבחינה שאחרי שחותמים עליו לא באמת קורה שום דבר. הדבר היחיד שקורה שם תכל'ס זה מה שנקרא no shop, שזה בעצם אומר שאסור לך להמשיך ולדבר עם משקיעים אחרים, אלא אם יש לך משקיעים שאתה בתהליך איתם להשלמת הסיבוב, אבל אתה חייב לידע את המשקיע הראשי שחתמת איתו על term sheet. ומעבר לזה כתוב את התנאים של הסיבוב, אבל בסוף מה שקורה שמתחיל תהליך לקראת closing, שזה איזשהו due diligence של המשקיע. הרבה פעמים הם עושים את הרבה מהעבודה הזאת לפני, זאת אומרת, ה-term sheet הוא כן שלב מאוד מתקדם, אבל ברגע שחותמים עליו, מה שבעיקר קורה זה ה-no shop, זה אומר, אני מתחייב ללכת עם המשקיע הזה, ואני סומך עליו שהוא באמת יעשה את התהליך, ובסוף נעשה closing, והוא יעביר לי את הכסף, הוא יקבל מניות בחברה וכו'. כמה זמן לוקח מה-term sheet עד ה-closing? אני חושב שזה תלוי בקרן, אבל הייתי אומר שסביבות חודש זה יחסית סטנדרטי, שזה בסדר, בזמן הזה אתם כמובן מתחילים לחפש את העובדים הראשונים, או שכבר יש לכם, אתם מתחילים לחפש משרד, עדיין לכם את הכסף בבנק, אבל זה בסדר. אגב, גם שחותמים על המסמכים הסופיים, יש איזשהו פרק זמן עד שהכסף עובר, אז זה לוקח טיפה זמן, אבל ברגע שחתמתם על term sheet, אם זה קרן שהיא לגיטימית, אז כנראה שאתם במצב מאוד מאוד טוב, וסבירות מאוד מאוד גבוהה שהסיבוב הולך לקרות. לפני שיוצאים לסיבוב, או אחרי שיוצאים לסיבוב, כל מה שקשור לליגל, עורכי דין, budget, finance, מה עושים עם הדברים האלה?
כן, אז אתם לא רוצים להתעסק בזה יותר מדי, בסוף הפוקוס שלכם זה על הפרודקט ועל מה שאתם עושים ולגייס את הכסף. אז כמובן, למצוא עורך דין טוב, למצוא איזשהו גוף שעוזר לכם עם הפייננשיאלס, לבנות איזשהו בדג'ט ראשוני. המנכ"ל לא מצופה ממנו עכשיו לעשות קורס בפייננס ולבנות בדג'ט בעצמו, זה לא ניצול טוב של הזמן. צריך למצוא אחת מהחברות שיודעות לעזור בזה, יבנו לכם איזה טמפלייט, בסוף אתם מביאים את זה למשקיע, אתם מציגים את זה, הוא רק רוצה לראות שזה נראה מקצועי, הוא לא רוצה להתעסק באיזה בדג'ט שהכנתם בעצמכם באקסל עם 5 שורות, אלא משהו שנראה טיפה יותר רציני מזה. כנ"ל לגבי ליגל, בסוף אתם עושים לופין לעורך דין שיסתכל על החוזה והכל, אתם לא רוצים ללמוד שום תחום שהוא לא רלוונטי למה שאתם עכשיו צריכים להתעסק בו, שזה בעיקר לבנות מוצר ולקחת אותו לשוק. מעולה, זה היה ממש מעניין ניצן. בעצם יהיה לנו בהמשך העונה גם עוד פרק שמדבר על מה עושים ביום שאחרי הגיוס, קיבלנו את הכסף, מה קורה עכשיו? כן, זה גם כן שאלה טובה, יש הרבה מה לדבר על זה.